שלום לכולם, כאן צלם ים. השידור היומי, ה-12 במרץ 2009, יום חמישי, שעת צהריים ועד ערב, חוף גוטה, קבר השייח ודלילה. אז אפשר להגיד שהים לא מאכזב אותנו. בשלושת הימים האחרונים היו גלים מדי יום. זה התחיל ב-70 סנטימטר וזה ירד היום לחצי מטר. היום בבוקר היו בהחלט תנאים יפים מאוד לגלישה, אבל התנאים האלו המשיכו למשך כל היום עד שעות הערב. הרוח הייתה צפון מערבית כ-10 קשרים, החופים הפתוחים לא עבדו כל כך יפה, אבל בחוף דלילה היו גולשים. והתחזית לסוף השבוע הקרוב, ירידה ניכרת בטמפרטורות בין יום שישי לשבת, ועלייה משמעותית בגובה פני הים. לקראת סיום, לפניכם קטעים נבחרים מהיום. בל, היה לי לונגבורד טוב. הלונגבורד של חפיף, זה שלו. מה, זה שלו? שני חצאים? כן. אמרתי לי איתה, יש לך עכשיו שני גלשנים קצרים. כן. שיחקת אותה. לא לי, לא. של מי זה היה? פסקוביץ'. זה של פסקוביץ'. וואו, זה גלשן שהבאת מאיפה? מהוואי? לא, כנראה הוא הביא את זה לפני 50 שנה מהוואי. איזה קטלני. לפני ואחרי. הוא אחלה גלשן, טוב, השבירה היא שבירתית. אז הייתם מאמינים, להיסטוריה של הגלישה בארץ יש מקום של כבוד באשקלון. בינתיים הוא קצת קיטי גלישה, המשך יום טוב.